השם עליכם תחיו. אנחנו מכירים את הביטוי, יאכלו ענבים ויסבאו, נכון? מאיפה זה לקוח הביטוי הזה? זה מזמור כ"ב בתהילים, כולם מכירים אותו, לנצח על איילת השחר מזמור לדוד, אלי אלי למה עזבתני, נכון? אז בסוף המזמור הזה, או דוד המלך אומר, או אסתר המלכה, הגמרא אומרת שזה מזמור של אסתר המלכה, בסוף המזמור הזה כתוב, המשפט הבא, הנה אקרא לכם, יאכלו ענבים ויסבאו, יעללו אדוני דורשיו, יחי לבבכם לעד. ובהמשך כתוב, אכלו והשתחוו כל דשני ארץ, לפניו יכרעו כל יורדי עפר ונפשו לא חיה. מה זה הדבר הזה? אז בפרשת השבוע למדנו שלפעמים אדם מתוך, מרוב אוכל, מרוב שבע, עלול להתבלבל. הנה, נקרא לכם בפרשה. אומר משה רבנו לעם ישראל, אדוני אלוהיך, כי אדוני אלוהיך מביאך לארץ טובה, ארץ נחלי מים, עיינות ותהומות, יוצאים מבקעה בהר, ארץ חיטה וסעורה, וגפן ותאנה ורימון, ארץ את שמן ודבש, ארץ אשר לא במסכנות תאכל בלחם, לא תחסר כל בה, ארץ אשר אבני הברזל, ומערערה תחצוב נחושת. זאת אומרת, שפע גדול. מה יכול לקרות לאדם? ישמר לך, פן תשכח את אדוני אלוהיך. לבלתי שמור מצוותיו ומשפטיו וחוקותיו אשר אנוכי מצווך היום. מה יכול לקרות? פן תאכל ושבעת, ובתים טובים תבנה וישבת. ובקרך וצונך ירביון, וכסף וזהב ירבה לך, וכל אשר לך ירבה, ורם לבבך. באה גאווה, אדם חושב, יש לי, אז כוחי ועוצי מנסה את החיל הזה, הוא מתגאה, ולגאווה, התוצאה שבאה מגאווה, זה מיד אחר כך באה שכחת השם, ושכחת את השם אלוקיך, המוציאך מארץ מצרים. אז לשבוע, ולהיות ירא השם, בשביל זה צריך להיות ענב. לכן אומרת אסתר, אומר דוד המלך, יאכלו ענבים ויסבאו. ויהללו את אדוני דורשיו, יחיל לבכם לעד. כי אז זה יהיה תמיד. זאת אומרת, כשיש קלקול, אז אדם מתבלבל, ואומר כוחי ועוצי עדי עשה את החיל הזה, וההמשך הוא, והיה משכוח, תשכח את השם אלוקיך, והלכת אחרי אלוקים אחרים וכו'. אומר להם, משה רבנו, הם יובדו. זאת אומרת, הם לא יהיו לעד, נכון? הם יהיו זמני. למה? אם אדם מקבל שפע, והוא מתגאה, ושוכח את השם, אז הוא יובד. מה? השאלה, לא האדם הפרטי, העם. העם שהיה לו שפע בבית ראשון. הקדוש ברוך הוא השפיע עליהם את כל השפע של ארץ ישראל. התבלבלו, עבדו עבודה זרה, קיבלו בעיטה ועפו לבבל. זה דבר היה בבית שני. כדי שלא יקרה גם היום, אמרו לבן אדם, אתה רוצה לחיות לעד כעם. לא, שלא יהיה גלות אחרי גאולה שלישית, אז יאכלו ענבים ויסבאו. יעללו את אדוני דורשיו, יחי לבבכם לעד. זהו. אבל זה לא רק, כשאנחנו זוכים לקבל את השפע, ולא להתגאות, להישאר במקום הנכון, אז שימו לב לפסוק שכתוב אחריו. יזכרו וישובו לאדוני כל אפסי ארץ, וישתחפו לפניו כל משפחות גויים. כי לאדוני המלוכה ומושל בגויים. אכלו וישתחפו כל דשני עפר, כל דשני ארץ, לפניו יכרו כל יורדי עפר ונפשו לא חיה. זאת אומרת, יעללו את השם, זה הפתרון לאדם כדי שישאר ענב ולא יחשוב שכוחי ועוצם ידי. זה מה שכתוב כאן. אומר הפסוק, לכן, כדי שלא יקרה לך הטעות הזאת, ואכלת ושבעת
וברכת את אדוני אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. זאת אומרת, מה זה שגורם שלא אוהבות טוב ודון? הברכות. למה? כשאדם מברך, אז הוא גם מודה שכל הכוח זה לא ממנו, זה לא ממנו. וממילא הוא מודה להשם. יעללו את השם. אז אומר, זה דבר שמביא גאולה לעולם. זה מה שאומרת אסתר המלכה. עכשיו, למה דווקא אסתר? כי זה בדיוק הסיפור שהיה אצל אחשוורוש. 180 ימי משתה או 187 ימי משתה, אוכלים ואוכלים ושותים ועוד פעם שותים ושוב שותים וגם למחרת שותים. ומה קורה? הם מוצאים את כלי המקדש. מרוב סבא, מרוב עושר, מרוב שררה, מרוב שלטון, זכה דעתם. זכה דעתו של אחשוורוש, זכה דעתו של המן, זכה דעתה של ושתי. נכון? זה הסיפור. הצורה, התוצאה הייתה, ושתי נופלת מרום כיסאה, והמן נופל מרום כיסאו, וגם אחשוורוש, הוא לא מרגיש בטוח. פתאום בא לו גשתן וטרש, מתוך הבית שלו רוצים להרוג אותו. הוא בבעיה, הוא משתגר, אוי ובואי לי מי שיבוא אליי, הוא חי בפחד. מאיפה בא הציווי הזה של אחשוורוש, הוא אומר, כל מי שיבוא לחצר המלך הפנימית, אחת דתו להמית. לבד מאשר רשות המלך שבית הזהב. זה קרה מתי? אחרי בקטן וטרש, שבתוך הבית שלו מנסים להרעיל אותו. פתאום הוא חושב שהוא יושב על הכיסא הכי בטוח בעולם, כל אחד יכול לבוא לחצר המלך הפנימית, פתאום הוא רואה את אסתר מזמינה את המן, הוא אומר, מה, הם חותרים אחריי? הוא נכנס לפחדים. אז מה שווה מלך, יש לו את כל העושר שבעולם, מפחד מאשתו, מפחד מהיועצים שלו, מפחד מהשומרי ראש שלו. אלה יושבים בשער המלך, זה שעומד עם החרב לידו השטופה, להגן עליו, הוא יכול פתאום לסובב אותה על הראש שלו. אז איך הוא יכול לאכול? הוא אוכל, מסתכל ימינה שמאלה, שמישהו לא מוריד לו את הראש. שמישהו לא מרעיל אותו. זה מה שקרה לאחשוורוש. זה מה שקרה, אז אומרת אסתר המלכה, הדרך היא ברכה. ברכות. ברגע שאדם מכוון בברכות, לכן חכמנו אמרו שני דברים. קודם כל אמרו שמי שתיקן מהברכות היה דוד המלך. למה? כי כך מייסדים את מלכות בית דוד. כך, לכן דוד, כל החיבור של דוד המלך זה תהילים. טוב להודות להשם. הוא זמר לשמך העליון, להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות. זה מה שגרם לו, שהיה לו עושר גדול, כיכרות זהב, כיכרות כסף, כיכרות, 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 אבל לא זכה דעתו. היה עשיר. אנחנו מכירים, לצערנו, אנשים שכן זכה דעתם. הגמרא אומרת, על מלך, לא ירבה לו סוסים, לא ירבה לו נשים, וכסף וזהב לרבה לו. למה? התורה אומרת מפורש, כדי שלא לבלתי רום לבבו מאחיו. וכתב לו את ספר התורה הזה, לבלתי רום לבבו מאחיו, שחלילה לא ירום לבבו, והשתגע. כמו שקרה לו עוזיה. עוזיה היה עשיר, היה זה, היה לו כל השפע, כל הברכה, הכל הכל היה לו. הוא כחזקתו גבה ליבו. ואז, עכשיו זה, ההלכה הזאת שאנחנו מדברים אותה עכשיו, היא הכי חשובה לדורנו. הכי חשובה לדורנו. למה? אנחנו בדור של שפע. והשפע שיש היום, הוא הקדמה לשפע שעתיד להיות בשנים הקרובות. הקדוש ברוך הוא משפיע עלינו שפע ענק של ברכה. ואתם רואים?
אני נשאר לי בלב, הרב נשאר לו בלב, התלמידים נשאר להם בלב. למה זה? כי זה כתוב שכל מי שיש בו יראת שמיים, דבריו נשמעים. על מה הפסוק הזה נאמר? על הפסוק הזה. ואתה, מה השם אלוהיך שואל מעמך? כי אם ליראה, נכון? וחכמינו אמרו, אל תקרא מה על המאה, זאת אומרת, מאה ברכות מביאות יראת שמיים. אז הוא הרב שהיה כל כך מעורר על העניין הזה, זכה ודבריו נשמעים, אתם שומעים. מה שאומר הרב, מה שכולם זוכרים, אני פעם הייתי אצל הרב יצחק יוסף, הראשון לציון, הביא לי לשתות כוס מים. אז בירכתי כמו שלמדתי אצל החמוד, אמרו לי, זה מהרב צדקה, אה? זה מהרב צדקה. אמרתי לו, כן. גם הוא זכה, כולם זוכרים, כל מי שהיה לידו זוכר את זה. זוכר את זה, הוא היה זכה. גם אנחנו צריכים לדעת שהילדים שלנו והנכדים שלנו, כולם הזכירו את הכלל הזה. אדם צריך לדעת, וכותב על זה הארי, שהאדם זוכה לרוח הקודש מהברכות. אתם רוצים לרוח הקודש? גם אם אתם לא רוצים, כדאי לכם. אם אתם רוצים, ודאי. זאת אומרת, זה תלוי בברכות הנהנים שהאדם יאמר אותם בכוונה. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יביא לכם את הברכה, והריקותי לכם ברכה עד בלידי. שפע גדול. עולם. שיהיה לכם שפע גדול. והתקיים בכם הפסוק שכתוב פה, יאכלו ענבים וישבעו, יעללו אדוני דורשיו, יחי לבבכם לעד. להזכיר, אמרנו את הדבר הזה, יש גם, הגמרא אומרת, יש עוד פסוק שנמצא בסוף ספר דברים. סוף ספר דברים כתוב שהקדוש ברוך הוא מפנק את עם ישראל, פשוט האזינו, נכון? אז איך כתוב שמה? ירכיבהו על במותי הארץ ויאכל תנובות שדי ויניקהו דבש מסלע ושמן מחלמיש צור, חמאת בקר וחלב צאן עם חלב קרים ואלים בני בשן ועתודים עם חלב כליות חיטה ודם עיניו תשתה חמר, גם חלב וגם חיטים משובחות, וגם יין, וגם כבוד, ירכיבו על במותי ארץ, דבש מסלע, כל השפע. ומה כתוב בהמשך? כולכם מכירים, לא כדאי לקרוא אפילו. אבל כתוב, אז נקרא, וישמן, ישורון, ויבעת, שמנת, אבית, כסית, ויתוש, אלוה עשהו, וינבל צור ישועתו, ואז באה הגלות. עכשיו, למה שירת האזינו, וכתוב עליהם, כתוב עליה בהתחלה, שהקדוש ברוך הוא אומר להם, שימה בפיהם. אתם תלמד אותם את השירה הזאת, כתבו לכם את השירה הזאת, ולמדה את בני ישראל, שימה בפיהם. למען תהיה לי השירה הזאת לעד בבני ישראל. זאת אומרת, היה פעם אחת, קיבלנו סבא, פינק אותנו הקדוש ברוך הוא, הפכנו את הקערה, נכון? אז תלמד את זה כדי שפעם הבאה שתקבל את השפע כמו היום, אל תתבלבל. אל תתבלבל. עכשיו אספר לכם סיפור קטן לסיום. פעם אחת קראתי איזה מחקר מעניין. כמה אנשים מאמינים יש בארץ ישראל וכמה אנשים מאמינים יש בעולם. אז המחקר אומר כך. סך הכל בעולם, רובה דרובה, בערך 87-90% אנשים מאמינים באלוקים. אבל זה מה? בכלל הציבור. יש לך 7.5 מיליארד אנשים, מהם ככה. מתוכם, אם אתה עושה, נגיד, בדיקה אצל העשירים, יש עשירים קטנים, עשירים גדולים. אצל העשירים הקטנים, 70% מאמינים בקדוש ברוך הוא. אצל העשירים הגדולים, 60%. טוב, אתם משוגעים. מה זה קשור? מה זה קשור? אותו דבר, בצבא זה ככה. תעשה אצל החיילים הפשוטים, אתה תראה רובה דרובה מאמינים. 90%. אתה הולך ודרה, נגיד, בסרן, זה כבר 80%. סגן אלוף, זה כבר 70%. אלוף משנה, זה בכלל כבר 60%. מה זה קשור?
אותו דבר, אתה הולך לאוניברסיטה. מי שיש לו תעודת בקרות, זה 90%. תואר ראשון, זה 80%. תואר שני, 70%. דוקטור, 60%. למה? ככל שאדם יותר עולה בחוכמה, בגבורה, באושר, הוא מתבלבל. מתבלבל. תגיד מה, בגלל שהוא עשיר, הוא נהיה עשיר. התורה אומרת לנו, דע לך שזה מה שקורה. אבל זה לא פתרון. עם ישראל חייב להיות חכם וגיבור ועשיר. אין השכינה שורה על חכם וגיבור ועשיר. חייב. חייב אדם ללמוד איך עושים את זה, והפטנט הוא ברכות בכוונה. תזכרו את זה. זה הפטנט. אם אתם רוצים עושר, שפע, שלא יבלבל אתכם, מה הפתרון? אמן ואמן, ברוכים תהיו.